בשביל מה לקבל תורה? חג מתן תורה. מה אני אעשה עם התורה? אני ארקוד איתה? אני אבקש מהשם שייתן לי יותר פרסים? מה אני אעשה עם התורה? בשביל מה אני צריך בכלל את חג מתן תורה? אחד מיסודות התבונה של האדם, שכשאני פועל עם משהו, אני פועל לטובת מטרה, לטובת מושא של אותה פעולה. אני מגיש את היד לכוס כדי שאני אוכל להרים את הכוס. אז מה המטרה? בשביל מה אני רוצה לקבל תורה? להגיד לי באופן כללי לאהוב את השם, אדם לא יודע מי זה בכלל הבורא יתברך. מי זה? מה זה הישות הזאת? הכל כך מופלא הזאת שקוראים לה השם, שאליה רוצים להתקרב. אז אדם צריך הרגע לעצור בשלושת ימי הגבלה ולהכין את עצמו. אחד ההכנות שהתבקשנו לעשות, לא לבוא לאישה, לא לבוא ללב הפרטי שלך, תעזוב אותו רגע בצד, תעזוב את עצמך, תתנסה מעל הרצונות המיידיים שלך, ותבוא להסתכל במקומות הרבה יותר גבוהים של נפשך. רק במקום השראה עליונה אתה תסכים לקבל תורה, כי אם תרצה את המטרות הגשמיות, שעכשיו אתה רוצה תורה כדי שיהיה לך פרנסה יותר טובה, כדי שתהיה לך בריאות יותר איתנה, אתה טועה בתפיסת התורה. התורה באה לחבר בין הבורא, בין הנברא לבורא. את זה אתה צריך. גם אם אתה לא יודע מה החיבור, כמה שאתה יודע, זו התורה שאתה יכול לקבל. החיבור לא יכול להיות במקום גשמי. המקום הגשמי הוא אמצעי כדי לעשות עבודה, להתחבר לבורא ממקום רוחני. כך צריך לבקש תורה. צריכים להכין את עצמנו למקום השראתי, כמו שהיה במעמד הר סיני.